והיום בסרטון אנחנו משחקים בגרו גרדן, כמובן משתמשים חדשים שלא היה לנו גרו גרדן. אנחנו משתמשים חדשים בגרו גרדן. הולכת להיות לנו עכשיו חצי שעה על השעון, שבה מי שמשיג בסופו של דבר הכי הרבה כסף מנצח. איתן, קדימה. איתן הולך להיות המנחה. ומי שישיג הכי הרבה כסף ב-30 דקות ינצח. אוקיי, אז עמית, אתה מוכן? יא! חצי שעה על השעון. 3, 4, צא לדרך! אתה צריך כמה שיותר כסף בסופו של דבר. אוקיי. אני בהתחלה את זה. אוקיי, קניתי. גרדן ונשים. אוקיי, קניתי מספיק קרוט. איך יש לך מספיק כסף? קניתי. יום מרמה. אני מרמה? בדול. אני לא מרמה. בוא ניקח את כל הקרוט שלי. עכשיו, סל. ליאור מרמה. 3 ו4. יואו. אוי ואבוי, יש לי לגים. טום סעוד, טרללה. חברים, תעשו לייק אם אתם רוצים שנמשיך עם זה. למה אין מוזיקה יותר? לא יודע, זה לא משנה. עמית, אנחנו בתחרות, תתרכז. אוקיי. למה אני לא יכול לקנות תותים? כי אתה רק בלבל אחד. מה זה קשור? Let me buy. טוב, נחכה. אוקיי, ריסטוק, יש ריסטוק. יש 24 קרוט, נקנה את כולם. אין לי מספיק. איתן, מה קורה? אוקיי, שתלתי את כל הגזר. גזרים. נאסף את הכל. קיבלתי זרע של גזר מזה שאספתי גזר. בוא נראה איפה זה. יש פה את עמדת הבישול, בוא נכין לה, לא סתם. גם עמית קיבל זרע. מה הזרעים עושים? אוקיי, בוא נלך למכור את הכל. ואני מכרתי את הכל. עכשיו אני גם יכול לקנות תותים. סוף סוף נקנה אוכמניות. שים את זה פה. למה לא יכול לשתי? את התותים לשתול. גרדן. ויש לנו את זה. בוא נחכה ונראה מה הולך לצאת. טוב, נשים את זה כאן. איתן, מה איתך בינתיים? אני בסדר. סגרו את החווה של איתן. כן. בעוד 2 דקות תהיה לנו את האתגר הראשון על החיה הראשונה שאיתן הולך לחלק לנו. בוא נראה מה הולך להיות האתגר הראשון שלנו. ומי יזכה בחיה, אני או עמית. אני רוצה לגנוב את זה. אנחנו נגלה בקרוב מאוד. אני רוצה לגנוב את זה. אפשר לגנוב? לא, עמית, אסור לך לגנוב. זה נגד החוקים? כן, גם אין לך רובקס. יש. אין לך רובקס. יש. אין לך רובקס. נו, כמה זמן לוקח אותו בשביל לגדול? וואו, יש דלעת בסטוק. הנה, זה השף החמודי שלנו. אבל חברים, תסתכלו את האחותה שלי. טוב, אנחנו נחזור אליכם כשהתחיל האתגר הבא, אז ניפגש. האתגר הראשון ניפגש בעוד רגע. יש לי רק 2 יורו! אוקיי, חברים, וחזרנו, הגיע הזמן לאתגר הראשון על החיה הראשונה. איתן, אתה מוכן? אני מוכן, אבל יש לי רק 2 יורו שזכר. עוד שנייה. חכו רגע, חברים. מי שמגיע לראשון, חכה רגע, נחזור בעוד שנייה לאתגר, אבל דקה. אוקיי, וחזרנו רשמית לאתגר הראשון. עמית, בוא לפה. איתן, איפה אתה? אני מחכה לכם. כן. מי שמגיע לראשון זוכה. מה, איפה אתה אבל? אני למעלה. אוקיי,
איפה למעלה? התחלנו? איפה למעלה? תגיד לנו. בית וינסטוק. אוקיי. אבל יכולים שם. כבר... אוקיי. לא, זה השני, זה איפה שעמית. זה? כן. כן, עמית כבר בדרך. לא! די! יש! נגעתי בך! אוקיי. יש! הגעתי! לא! let's go! ולקחתי את האתגר הראשון! איתן, תודה רבה! מה זה הפט הזה? בואי נראה מה החיה הזו עושה. החיה הזו כל 3 דקות רצה ל3 צמחים רנדומליים ועושה אותם הרבה יותר גדולים. אוקיי, ויש 15% שהיא תעשה את זה עוד הפעם. אוקיי, W. זה היה ניצחון חשוב כי זה נותן לי פער על עמית. עמית, בינתיים אתה בפער, מפסיד. מה זה? משהו קיבלתי. גם יכול לעשות... כמה כסף הרווחתי? יש לי 800. זה כמה יש פה? כן, וואו, יש הרבה דברים בסטוק. כן. אני חושב שאני הולך לחסוך ל1,000 לפרח, כי זה... וואו, גודל לי תות גדול, עמית. תות גדול. לא פייר. איי, עמית, אתה מפסיד כרגע. טוב, אני אוריד את זה, זה מציק לי, אני אביא אחד חדש. יש לי 2 תותים גדולים. זה בזכות החיה הזו. החיה הזו עוזרת לי להגדיל את הדברים פה. איי, עמית, הכל בסדר. יש לי כבר 2 תותים גדולים. בוא נראה מה היא עוד הגדילה. אולי בלוברי? לא. בינתיים היא עשתה רק 2, אבל היא הייתה אמורה 3, נו מה זה? טוב, לא נורא, גם זה מצוין. הנה התות הגדול שלי. בוא נקווה שיהיה לי 1,000, ויש לי 1,000. אוקיי, עכשיו אני יכול לקנות את הפרח. זה טוב? ולשתול אותו פה. זה טוב? כמה זמן כבר? בעוד 1.5 דקות יהיה לנו עוד אתגר על עוד חיה. איתן, מה הולכת להיות החיה שיהיה עליה אתגר? פעם זה לא יהיה חיה, פעם זה יהיה מנגו. מה זה יהיה? מנגו. על מנגו. לא, איתן, משהו פחות טוב, זה יותר מדי טוב. זה לא יהיה הוגן, זה אוקיי, על רוז. אוקיי, כמה הוא שווה? כמה הרוז הזה שווה? מה זה רוז? רגע, יביא רוז. רגע, אוקיי. וואו, יש צופת ברקים. רגע. אני בודק שני כמה רוז זה שווה. הדאפודיל שלי קיבל מוטציה. יש לי 4,000. איך? הדאפודיל שלי קיבל מיוטיישן. אני יכול לקנות עוד כאלה עכשיו. טוב. שלי עמית, אני זכיתי בו באתגר הראשון. טוב חברים, נחזור אליכם בעוד דקה כשנעשה את האתגר. אוקיי חברים, חזרנו, והאתגר השני שלנו הוא אני ועמית כל אחד לקחנו את הפרוט שהוא חושב ששווה הכי הרבה בגינה שלו. מי שהפרי שלו שווה יותר מקבל את הקורן הזה ששווה 10,000. אוקיי עמית, בוא לעמדה של המחירה, תבדוק כמה הקרות שלך שווה. שלי שווה 2,376. שלי שווה. של עמית 34. ניצחתי גם את האתגר השני. תודה רבה. לא פייר. עמית, לא נורא, אתה עדיין יש לך הרבה כסף. עמית, הכל בסדר. בוא נראה כמה כסף יהיה לי עכשיו. השגתי 11,000. וואו, אני ועמית צמודים. אני 11,000. יפה. מה לעזאזל? מה זו הגבניה הזאת? התות הזה. אני שותה פה כמה דברים גודלים לאט.
לאט, הנה, מתחיל גדול. עכשיו יהיה למי שהגינה גודל, למי שהגינה יותר יפה. אוקיי, אנחנו נחזור אליכם בעוד רגע, לפני האתגר הבא. אז קדימה. אוקיי, והאתגר השלישי הולך להיות על למי יש את הגינה הכי מסודרת שנראית הכי יפה פה, לי או לעמית. איתן הולך לדרג אותה כרגע. איתן ועמית, בואו לפה. הנה אני פה. אוקיי, אני בא. בוא, איתן, אתה תדרג כל גינה מ-1 עד 10. מה תהיה החיה או הפרי שתתן איתן, אבל למנצח? זה זה הכי גבוה, אני מתוד הכי אהוב עליך. אבל איתן מבין באומנות. לא יודע, הוא מבין באומנות. אני אבין אומן. מה המנצח יקבל, איתן? הוא מקבל שאני אשקה לו איזה פרי שהוא רוצה בגינה. אוקיי. נכון, 3 דברים שהמנצח בוחר, איתן ישקה לו עד שזה יגדל. אוקיי, בואו נתחיל. איתן, מאיזה גינה תרצה להתחיל? אני ארצה להתחיל בגינה של עמית. אוקיי, חברים, הנה הגינה של עמית. תדרג אותה לפי הסדר והיופי מ-1 עד 10. בגינה של עמית זה רוב הדברים כאן, ואין שום דבר כאילו בצד הזה. אז זה הורס. מה? כמה מתוך 10? 6. אוקיי, עכשיו לגינה שלי. יאללה. בגינה שלך זה יותר מסודר עם חיה גם. תדרג אותה. מלא אורנג' 6.5. יפה! איתן, אתה תמיד מדרג אותו! אוקיי, איתן, תשקה לי את זה. חכה שזה יגדל. עוד טיפה. זה 3 פעמים. הלו, זהו. ותשקה לי את השתי פמפקין פה. את שתי אלה. למה אתה חייב להיות מעצבן? עמית, לא נורא. כרגע יש לך הרבה יותר כסף, אין לך למה להתלונן. טוב, גם אני כנראה. אני בגינה שלו יותר יפה. איתן, תודה רבה, זה הספיק לי. אוקיי, עכשיו אני אקח... החיה שלי עשתה פה אין לי עבודה. מספיק כסף. החיה שלי עשתה פה עבודה. בוא נאסוף עכשיו... וואו, 2 סידס לעשות הרווסט. טוב, גם אני אקח לי. נשתול את אלה. איך זה? 15 כן! איך זה? 50,000. לא הגיוני, לא הגיוני. המחירים יקרים יבינו. אוקיי, נשאר לנו 10 דקות לאתגר. עוד 1.5 יהיה עוד אתגר כמעט אחרון, ובואו נראה מי הולך לנצח באתגר הזה. האתגר הזה יהיה מאוד חשוב. הפרס יהיה גדול מאוד, לא הכי גדול שיש, אבל גדול. אוקיי. נחזור אליכם בעוד דקה כשיהיה האתגר. חברים יקרים, עכשיו האתגר השלישי, הרביעי והאחד לפני האחרון הולך להיות אתגר כזה. איתן הולך להיות המחפש, אני ועמית מתחבאים בגינה שלו. האחרון שהוא מוצא מקבל חיה מאיתן, אוקיי? איתן, לך לגינה של עמית ותספור עד 30. נחכה שהוא יגיע. אוקיי, מוכן? 3, 4 ו... תספור בכל. 1, 2, 3. תספור בכל, איתן. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. קדימה, איתן, צא לחפש. כמה שניות יש? דקה, יש דקה. כן, בואו נראה איפה אתם. בואו נראה. יש דקה. לא, יש לו עד שהוא מוצא מישהו. אז זה יכול למשך הרבה זמן. נו, איתן, כמה זמן למצוא מישהו? איפה אתם? הגינה שלי קשה. אני יודע, ראית אותו. בטח מתחבאים בבייס שלי. בבייס?
איתן, רוצה רמז? כן. אתה כבר היית ליד עמית. הייתי ליד עמית. כן. אז הייתי פשוט כאן. אוקיי, אז אני הייתי ליד עמית. ג'י, נתקעתי פה איכשהו, אני לא יודע איך. אני תקוע. הנה, מצאתי את היציאה. ג'י. הייתי בתוך איזה מקום כזה שחסם אותך מלראות אותי בינסטוק וקקאו טרי. עמית, אתה צריך כבר לנצח אתגר כלשהו, אתה יודע. זו אחת המטרות שלך פה, אתה לא... וואו! איתן, החיה הזו מטורפת. מה היא עושה? יש לי סיכוי אני יכול כשאני לוקח משהו, יש 2% שאני מקבל את זה עם מיוטיישן של אמבר ואני מקבל הרבה. עמית, זה הולך לתת לי יתרון. יאללה, זהו. ואיתן, תתחיל לקחת ווטרינג, כן? כי האתגר הבא בשתי דקות האחרונות של המשחק, עוד 3 דקות, הולך, כאילו האתגר לקראת סוף המשחק הולך להיות שאתה משקה את כל הצמחים שלא גדלו לכל אחד בגינה, אוקיי? ואז יהיה לו יותר פער בסוף. אז עמית, תהיה מוכן. אין לי כל כך הרבה ווטרינג. לא, כאילו כל הדברים זה אומר כאילו בעיקר קורן וטומטו. כל הדברים לא נורא, לפחות 26,000. וואו. האתגר שלנו בקרוב נגמר, אז עמית תתכונן. אני מחכה שהדינוזאור, הנה הוא נכנס בטוטים, הוא מגדל את הטוטים. אבל אולי הם עוד פרוט, לא, כי זה הסוף, איתן. מה טוב. לא, אבל עוד פרוט זה כאילו ממש... אם זה הסוף זה אפילו יותר טוב. לא. הפרס הולך להיות שאתה משקה למנצחת את הגינה. עמית, איפה הבמבוס שלך? למה מכרת אותם? למה לא? וואו, יש לי ריינבו אמבר בלוברי. יואו, זהו, נראה לי עמית קוק. עמית, אתה קוק. לא, אבל עוד טריקי, כאילו, אם היית מנצח נגיד שהוא גם יוכל לנצח באיזה אתגר. טוב, אוקיי, נראה. יש מתנה למנצח. אם עמית מנצח הוא מקבל פרי ששווה כמה אלפים. אם אני מנצח אתה משקה לי את הגינה, אוקיי? אוקיי. אבל נתן את זה למשתמש אמיתי, יש לי את הפרי הזה. לא משהו שווה כזה הרבה. בוא נלך למכור את הכל. אני גם רוצה לך? מה כזה? כאילו קוקונט כזה. איך שכחתי שהוא שווה לך? משהו כזה, כן. אני כבר כמעט על 100,000 שקלים במשחק הזה. אוקיי, עוד 1.5 דקה האתגר האחרון, עמית. מה זה? זה פמפקין. זה פמפקין. לא. עוד 1.5 דקה האתגר האחרון, תהיה מוכן, עמית. תמצא משהו ששווה כזה 20,000. בוא לי לגנוב משהו. עמית, די, אל תצא. עמית, אנחנו באמצע סרטון. אז זה שווה רק 3,000. לא נורא. תמצא. נחזור אליכם. שיהיה האתגר הסופי. ברוכים הבאים לאתגר האחרון ולחשיפה מי יהיה המנצח הגדול של האתגר הזה של גרו גרדן. אוקיי, איתן, מה הולך להיות האתגר שלנו היום? לא חשבתי על זה, רגע. שנייה, חכו, אנחנו דקה נחזור אליכם. האתגר שלנו הולך להיות, אני ועמית כל אחד הולך לקחת את כל הדברים שמוכנים אצלו בגינה. מי שמרוויח יותר כסף
כסף מהמחירה הזו, מקבל מאיתן את הפרס שתגלו מהו בסוף האתגר. עמית, רק מה שמוכן אצלך, אוקיי? לא לחכות שדברים יהיו מוכנים. אוקיי. בוא נראה מי ירוויח הכי הרבה. אוקיי, לקחתי את כל הדברים מהגינה שלי. עמית, אני מוכן, אתה בא? עוד לא. מה עוד לא? זהו, סיימת. לא, יש פה זה. אז קח את הסטרוברי האחרון. אליות, מי שמנצח מקבל פרוט ב100,000. סבבה. פרוט ב100,000. ואל תשכח את הסוף, גם בסוף יש לך עוד סיכוי. עמית, יאללה, נו. זהו, זה לא צריך, זה לא יעשה כלום. יאללה, בוא אלינו. רק אם זה היה מוכן בסוף. לא נורא, יאללה, בוא. עמית, תמכור את הדברים שלך, קדימה. לעמית יש 1,500, ולי? שזה משהו גרוע. 4,400, let's go. איתן. אז לא ניצח. Give me the money. מה זה, כמה זה שווה? לא, זה לא אפילו. 100,000. לי לא מביאים כלום. אוקיי. יש מתנה למפסידה שאין כלום. אין כלום. ונראה לי שראינו מי ניצח פה. להיות תמיד ננצח אותי, הוא הכי טוב. עמית, היה משחק טוב. אז חברים, עמית, תגיד להם מה הם צריכים לעשות בשביל עוד אתגרים כאלו. להירשם כמובן בסצן. ב10 לייקים אנחנו עושים... אם משתתפים כמו אתם, עושים אתכם תחרות. ואני וליאור המדריכים. אוקיי, תקשיבו, יש לנו מטרות. ב15 לייקים אמרנו חלק שלישי לסקייטבורדים. ב15 סאבים חלק שלישי לסקייטבורדים. 20 סאבים אנחנו עושים גם תחרות בסטיל לבריין רוט כזו. 25 סאבים חלק 2 לגרוי גרדן. 35 חלק שלישי לגרוי גרדן. וב50 אני מחלק משהו יקר בגרוי גרדן למי שמצטרף שם. בהגרלה לסאבים, אוקיי? אז שיהיה לכם שבוע טוב. ועמית, נעלה עוד סרטון הקרוב. יאללה ביי. איתן, תגיד ביי. ביי.